שלום לכל הצופים, הגעתם לבנייה עם בולדוזר בפרק השני, וכמו שאתם יכולים לראות בפרק הראשון בנינו את הגשר הזה, ובפרק השני מה שהתקבל לבנייה זה בית עץ. אז בעצם השיטה שלי לבית עץ היא בעצם לבנות עץ ג'ונגל גדול, וכשהוא יוצא בצורה שאני אוהב אז אני בעצם אתחיל לבנות עליו. אז בואו ננסה את הניסיון הראשון. בואו ננסה את הראשון. אוקיי. בואו ננסה את הניסיון השני. טוב, חזרנו. אנחנו עומדים לנסות כאילו את הניסיון השני. אוקיי, אז בוא ניקח את הג'אנגל סאפלינג ונראה את הצורה עכשיו. אוקיי, זאת יותר הצורה שאני אוהב, כן. אז זה יהיה הדבר. טוב, עכשיו העיצוב. אני לא רוצה את זה מהסאפלינג של הג'אנגל, מהעצים של הג'אנגל, כי לפי דעתי זה אחד העצים הכי מכוערים במשחק. אל תעלב. כן. אז מה שאני אעשה זה בעצם אני אקיף אותו ככה מכל הקצוות ויחזור לכם. אוקיי, חזרנו. העץ נראה לי טיפה עבה מדי. נראה לי שיש שיטה לתקן את זה, אם רק נעשה ככה בצורה רנדומלית כזאת. אני אדגים, אתם רואים שהעץ לא במקום, אני אתקוע אחד כזה פה וסתם בצורה אקראית לעבוד על העץ. אז אני אעשה את זה ככה, נראה אתכם שאני אסיים את זה. אוקיי, חזרנו, וכמו שאתם רואים סיימתי לעשות את העץ בצורה רנדומלית. בוא נראה איך זה נראה מהגשר. זה נראה ממש ממש שמן, אבל אני רוצה לעשות לזה מין פתח כזה מארבע צדדים. בוא נראה איך זה יראה. אבל זה יצא יפה. עכשיו צריך לקחת ארבע בלוקים. יופי, זה בעצם העץ ג'אנגל המקורי. זה נראה קצת להרוס אותו, אין בעיה. בוא ניקח לפיד. אופס, הנה. אוקיי. וואו, זה היה הרבה. אוקיי, אז פה זה הסוף. אני אקח גם את זה. אז זה נהיה כמו פרצוף כועס כזה, כמו של גאסט. טוב, אז בואו נהרוס את אלה. אוקיי, זה נראה בינתיים, אני לא אוהב כל כך, אבל זה לא, סליחה, אבל זה יראה יותר טוב אם נשים עלים. אז בואו פשוט נציף איזה בעלים מוזרים מכל כל הסוגי העלים שיש. אוקיי, הפרק טיפה באיחור, אני אמור להוציא פרק בערך כל יומיים או יום, אבל היה לנו אורחים. בוא נוסיף גם פה. כן.
משהו שאני רוצה לדבר עליו זה אם אתם רוצים באמת let's play בעברית. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים. עכשיו בוא נראה מרחוק. וכן, זה נראה הרבה יותר טוב. צריך להוסיף פה עוד עלים טיפה. וואו, אם שומעים את זה בסרטון זה היה נורא מטריד. היה רעש ממש מטריד. אני על אקסטרים? לא, אוקיי. זהו, היה לי ירידה של FPS לרגע. אוקיי, זה נראה הרבה יותר טוב, צריך לשלב גם את זה. בוא נעשה את זה ככה. אופס, הנה. למי שלא יודע מה הסוגי עלים, אם אתם רוצים, זה הרגיל, סליחה, זה מדברי, זה הרגיל, זה החורפי וזה הג'ונגל. אוקיי, מתחיל להיראות יפה. אני חייב לעשות את הכניסה הזאת יותר יפה. בואו ננסה את זה עם זה. לא, לא טוב. אני אשחק עם זה טיפה, אני אחזור לכם. לא, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה עכשיו כבר. איך זה יראה אם נעשה את זה עם סטון סלאב? אוקיי, יותר טוב. הרבה הרבה יותר טוב. אם הקול שלי טיפה צרוד זה כי לא ישנתי כמעט. ישנתי איזה 3 שעות. כן. בואו ננסה לחסות את זה ככה. כן, זה נראה לי, כן זה יותר. אבל אני לא בטוח שאפשר לעבור פה עכשיו. אה, אפשר, אוקיי. סולם. אני מקווה שהפרק הזה לא יצא ארוך מדי. משהו כזה. אוקיי, בוא נראה איך זה נראה עכשיו. אופס. אוקיי, זה נראה הרבה יותר טוב. הייתי רוצה גם לעשות כמה ענפים כאלה אם אפשר. בוא ננסה נראה איך זה יראה. משהו כזה. למי שרוצה לשאול מה זה אהוב עליי, העלה, זה זה. זה המדברי. בוא נראה איך זה נראה עם ענף. או, זה נראה הרבה יותר טוב. צריך להוסיף פה כזה. ככה. זהו. עכשיו זה אמור לצאת לדעת, בלי זה. ככה. כן, אוקיי, מעולה. אז בואו נוסיף עוד כמה כאלה. אני אשים את העצים ואני אחזור אליכם.
אוקיי, שמתי את הענפים פה, יש לנו אחד פה. ו... לא שמתי אחד פה גם. פה בעצם נראה לי יאבד עץ עצמו. טוב, בוא נתחיל. כן. אז ככה בעצם עושים את זה. תגידו לו, אוי, זה היה פשוט מוזר איך שדיברתי עכשיו. תגידו לי איך הסרטון יצא פעם, אם הוא היה יותר טוב מהקודם. וכן, בוא נראה רק שלא שכחתי כלום. לא, בוא נראה איך זה נראה. אוי, זה נראה הרבה יותר טוב. טוב, עכשיו צריך תאורה. אני בדרך כלל משתמש ברדסטון למפ. צריך לתקוע אותו איפשהו בעלים. טוב, פה יש מקום. אני יכול לשים את זה על זה? כן. אוי, לא רואים את זה. פאק. בואו נשים את זה בצורה כזאת. אוקיי, אז יש פה צריך גם שם דחוף. פה נשים נראה לי upside down lever. איזה בסה שזרקתי אותו. כאן. עכשיו בוא נכסה את זה רק. זה בסדר שרואים את זה, זה עדיין נראה אוקיי. צריך גם תאורה למטה, זאת הבעיה. אז מניח שאפשר גם פה. פרקים טיפה ארוכים מדי, אז גם הפרק הזה יהיה ארוך טיפה, אבל מהפרק הבא אני רוצה ש נעשה אתם קצרים יותר עם הרבה יותר חתיכות בסרטון, וכן. טוב. שים את הרדסטון למפ ונחזור. טוב, הגענו לבית עץ, זה החלק הכי חשוב. נעשה אותו מ-Wooden Planks ו-Oak Wood. ועלים, ברור. ככה. אסור שזה יהיה סימטרי, זה המפתח בעיקרון. זה גשם. טוב, עשינו פה התקדמות טיפה, שכחתי שאני מצלם פתאום, ואז נזכרתי. צריך משהו שמחזיק בעצם את הבית עץ. עשיתי מין כזה ככה. יש חלק של העץ שמחזיק את זה. אוקיי. זה יהיה ככה. זה לא בית עץ ענק. אבל עדיין יכול להיות בית עץ חמוד עד סביר. תרשמו מה אתם רוצים לראות בתגובות, זה הכי חשוב. כי קשה לי למצוא רעיונות. כן, עכשיו פה צריך רק את זה. או לג, הנה עכשיו אין לג. טוב. גלאס פיינס, בואו ננסה. אוקיי,
זה עץ ג'ונגל, אז בא לי גם לנסות פה קוקו בינס. למה לא יכול... אה, נכון, צריך את זה על עץ ג'ונגל. אז עד פה. כל האלה. אחד פה. אחד פה. ו... אחד פה אפילו. אפילו שזה יראה מוזר. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, מקודם רק עשינו את הפלטפורמה, שמתי פה, פשוט לא שמתי לב שהם מצלמים, שמתי פה גלאס פיינטס ועשיתי את אותו דבר בגג. נראה לי שאני אעשה את זה אפילו עוד כמה. אז משהו כזה. כמה עלים, ברור. לא, הנה. ממש לא. רגע, מה קרה? אוקיי, אז זה יהיה משהו כזה. הצמחים כאילו ינסו לטפס על זה, זה יכול להיות מגניב. משהו כזה. הקוקו בינס פה גם שמתי. בואו נגדל אותם כבר, אין לי כוח לחכות שהם יגדלו כולם. ועל הקורקובין. ידעתם שיש להם היטבוקס? כאילו אי אפשר לעלות פה. מפה. אוקיי, בואו נראה איך זה נראה מהגשר. סליחה. אוקיי, אני ממש אוהב את זה. צריך לשים פה טיפה תאורה. אז בואו נשים פה כמה לפידים במקומות שאי אפשר לראות. לא הייתי פה כבר. כאן נגיד. כאן. כאן. דברים כאלה. אני אשים עוד קצת טלים כאלה רנדומליים על העץ. בואו נשים את זה, נראה מוזר שיש פה שתי קומות ככה. ככה. אוקיי. ונחזור אליכם ברגע שזה גמור. טוב, זה התוצר הסופי. אני מניח שסיימנו את העבודה פה. אני מאוד נהניתי מהפרויקט הזה. תרשמו עוד תגובות. זה חשוב. לבן אדם אחד אין את כל הרעיונות בעולם. אבל כן, אני חושב שזה נראה טוב, תרשמו עוד תגובות ו...